אנחנו מצטרפים עכשיו לשמעון ריקלין בכיכר הבימה שבתל אביב. ערב טוב, שמעון. אהלן, ערב טוב, כיכר הבימה, לב תל אביב, פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, מלב תל אביב, ערב טוב, סמדר שמואלי. ערב טוב. לפני שאתחיל לדבר, אני רוצה להתייחס לכמה מענייני היום, למרות שהם רודפים זה את זה במהירות, אני לא בטוח שאנחנו מספיקים. משהו שלא שמתם לב כל כך בחדשות, הייתה הצתה בנווה שלום. זה יישוב בכניסה להרי ירושלים. בשמאל ובחלק מהתקשורת היו בטוחים שיהודים עשו את ההצתה. התחילה מאומה. שוב היהודים לא בסדר, מה הם עושים? חינוך, מזכיר תהליכים, כל הדברים שאתם רוצים. מקווה שרואים את ינון על המסך את מה שהוא כתב. אופסי, התברר שהערבים עשו את זה, לא יהודים. אתם יודעים מה קרה באותו רגע? כל הסיפור נעלם. אף אחד לא מדבר על זה יותר בתקשורת. אתם יודעים למה? כי הרבה יותר ממה שעם ישראל לא אוהב את התקשורת, התקשורת הישראלית לא אוהבת את עם ישראל. כל אירוע רע שקורה פה, מהאונס המחריד באילת, והוא מחריד, הוא מנוצל להביש את שמנו, כולנו רעים. תג מחיר, כתובת, זה מזוהה תהליכים. הצתה על רקע לימוד בבית ספר בנווה שלום, כולנו לא בסדר. אבל ברגע שמתברר שזה לא יהודים, זה לא מעניין. אני אומר לכם, אני עדיין לא מתרגל לעניין הזה, אחרי כל כך הרבה שנים, כמה האנשים האלה לא אוהבים את העם שלהם וכמה הם מחפשים כל הזמן ללכלך עלינו. מה את אומרת על זה? תשמע, זה עצוב לי, אבל מאוד מוכר. ביותי עוברת משמאל לימין, זאת אחת הסיבות המרכזיות, הסטנדרט הכפול. דין אחד לערבים ודין אחד ליהודים. כן, סמדר, אבל זה יותר עמוק. ברגע שזה לא ערבים, ברגע שזה לא יהודים, ברגע שאפשר לעשות על זה או נגד עם ישראל או נגד מי שהם לא סובלים, כבר הצתה לא מעניינת, סליחה, אם הצתה מעניינת, אז הצתה זו הצתה. את יודעת, מחקו ציור בכניסה לחוף מציצים, אמרו שזה לא ראוי. אוקיי. אני נגד מחיקת אומנות אם היא לא קוראת לאלימות, אבל מחקו את הציור. שושקה, שושקה, שקשוקה, הוא הולך, הוא כמו אישה ב... מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? זה מבזה נשים, זו תרבות אונס, זה גועל נפש, את זה מאדירים. למה? למה, סמדר? אני חושבת, הם טוענים שזאת אומנות, אבל זו אומנות שמעניינת אולי 3% מהציבור. ואני לא מבינה למה צריך לכפות... אבל גם הציור, גם הציור בכניסה לחוף ציוצים הוא אומנות. למה צריך לכפות את הביוש הזה, אוקיי? מחקו את הציור במציאות. הם אומרים לי, תראה מוזיאונים. אני אומר להם, חברים, במוזיאונים הגרוטסקה וכל המיניות הזאת נמצאת במוזיאון. נכון. פה הם מנסים להשתלט על המרחב הציבורי בצורה מגילה ומבישה. נכון. כמו שלא קורה בשום מקום בעולם. נכון. עכשיו אני רוצה לספר לכם, אני בשבת מנצל את הזמן שיש שקט, ואני קורא. אחד האנשים שאני מאוד אוהב לקרוא עליו, אחד האינטלקטואלים הגדולים שחיו ופעלו במדינת ישראל, קוראים לו גרשום שלום. לא על הכל הסכמנו, וחלק מהדעות ברור שהיינו חלוקים. הוא היה בברית שלום, אבל הוא היה יהודי, והוא גירש מהבית שלו על זה שהוא היה יהודי. הוא אמר לאבא שלו, אני רוצה להיות יהודי. הוא היה ציוני, והוא גם האמין באלוקים. אני עכשיו קורא חוברת שעוסקת בגרשום שלום. תרשו לי טיפה קצת יותר עומק מהשוטף הרגיל. ובחוברת הזאת כותב גרשום שלום ככה על השמאל, אני יוצאת התייחסותך כמי שבאה מהשמאל, בסדר? לכן בן השאר הבאנו אותך הערב. וואי, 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 וואי. תשמעי מה גרשום שלום אומר. מאתגר הוא לעמוד נוכח העובדות, וזה בדיוק מה שהשמאל החדש אינו אוהב לעשות. גם הם כמו הכנענים חיים בעולם פיקטיבי. יש מבינינו החושבים שקיים סיכוי לדבר עם אנשי שמאל חדש יהודים. אינני חושב שיש טעם בדבר. הזרות ההדדית נוצרה לא רק מחמת אי ידיעתם, אלא בעיקר מחמת אי רצונם לדעת. העם היהודי מאבד אותם, ממש כמו שסחבו, שאיבדו את הסוציאליסטים ואת הקומוניסטים, מיטב בינינו לפני שני דורות. שוב חוסר הפיתוי של העניין האוניברסלי, לעומת הקרוי קרטני, כלומר מקומי, פרובינציאלי, כפרי, יותר לוקלי. אנחנו הציונים הכרענו לצד הקרטני, הם לצד האוניברסלי. אבל הצד האוניברסלי יכול להיות נכון ומוצדק רק כאשר האדם הפרטי יודע את מקומו. אנשי השמאל החדש של היהודים אינם יודעים את מקומם, והם פועלים כחלל ריק, בחלל ריק. ומסיים גרשום שלום
וזה עלול להתנקם בהם. תגובתך. תראה, אבל תן לי רגע לתת... קחי. השמאל עובר היום תהליך רדיקליזציה, הוא עובר הקצנה. כשאנשים אומרים לי, עברת לימין, אני אומרת להם, לא, אתם הקצנתם לשמאל, אני השארתי בערכים ובממלכתיות. זה, אתה רואה את זה בהפגנות, כאשר אתה נמצא במצב חירום לאומי, ואתה רואה את זה בכלל בהתייחסות הפלורליסטית, כאשר אתה אומר, אין חוקים, אני יכול ככה ואני יכול לבחור מחר אחרת, ואז אתה מגיע בדיוק לקונפליקט הזה, שאתה מוחק ציור אחד בתל אביב, ואתה מרשה לגבר עירום להסתובב בהפגנה בירושלים, וזה בהפרש של שבוע אחד בלבד. ערכים שהם סותרים. למה? כי מותר לנו, כי אנחנו יכולים. יפה שדיברת על ערכים, אני לא יודע כמה יש לאנשים על ערכים, אבל אני זורם איתך. הנקודה השלישית שאני רוצה להתחיל להתייחס אליה לפני שנתחיל את התוכנית, הגרמנים באים, אתם לא מאמינים. אני מקווה שרואים את הסרטון שבו גאולה אבן רוצה להתחיל את התוכנית ושומעים את הטכנאי. אוקיי, בוא נראה את הסרטון. עכשיו אנחנו עוברים אליך, נוב ראובני, שלום נוב. 1-2-3-4, גרמניה היטלרבך. אוקיי, לא זה מה שחשבתי שנשמע, אבל את נוב אנחנו עכשיו שומעים. נוב של... מדר, 1, 2, 3, 4. הנה היטלר בא. 2020, בלב מדינת ישראל, באמת, תסבירי לי מה, זה אומנות אולי? זה היה מעשה קונדס? עם ישראל שעבר את השואה, מתוך עם ישראל אנשים משווים אותנו להיטלר, את ראש הממשלה להיטלר, אנחנו נאצים. תסבירי לי באמת מה אני מפספס פה. הסטנדרטים האלה הם נכנסים חזק מאוד לשיח, למרות שישראל סרבה כל הזמן, אנחנו כחברה, כל הזמן סרבנו לקבל את הטרמינולוגיה הזאת, ואנחנו כל הזמן מקבלים אותה במנות יותר קדושות. התחיל עם זה, חבר הכנסת יאיר גולן עם תהליכים, כאשר הוא משווה אותנו ל-1933, ואנחנו עוברים פה שנה שבה עברנו ללא, עם ביטחון מקסימלי, ללא הרוגים, טפו-טפו, ואנחנו עדיין נמצאים בתוך הטרמינולוגיה הזאת. אתמול בפייסבוק, שימון, אני רוצה לספר לך, אני רואה פוסט שמשווה את המסכה שאנחנו עכשיו שמים בגלל הקורונה, לטלאי הצהוב, של מלחמת העולם, ויש בפוסט צלב קרס, לא פחות. וזה בדיוק המקום של איבוד העשתונות, הצורך של השמאל היום, כדי לאבד את זה מול בלפור. שמי, זה ירידה מהפסים. כדי לאבד את זה בבלפור. אנשים האלה פשוט איבדו את השפיות. הם רוצים להציג את ביבי. ואת יודעת מה? זה גועל נפש. אפשר לסנוא את ביבי, זה בסדר. אפשר להגיד שרוצים להחזיר חלקים מהמולדת. אני חושב שזה לא בסדר, אבל זכותם להגיד את זה. טלאי צהוב, היטלר בא... צלב קרס, וזה בדיוק העניין. הם רוצים לצייר את השלטון כרגע כדיקטטורה, כדי אלה? שהם יוכלו לאבד את הרסן. זה נותן להם את קרוב. ההצדקה. ערב טוב. מה אתה אומר, היטלר בא? איך זה קשור? רק תכניס אותי טיפה לקונטקסט. שכחתי את השמאלני, לא נדבר מילה עליהם, אוקיי, נעלים את זה. לא, לא קשור לכלום. תסביר לי אתם, זה קשור לקונטקסט. מה? בוא תכניס... טכנאי, הגיעו לאבן, אומר, עושה טסט, 1, 2, 3, 4, הנה היטלר בא. גועל נפש. כן, חד משמעית. יציק, מה יהיה? בסוף אתה תשב במקומה פה. לא, אבל אני בא לתאר, אתה יודע, בסוף אנחנו בבימה, אנחנו צריכים לאזן טיפה בין הימין לשמאל, אנחנו מחברים את ישראל הראשונה והשנייה ביחד. אני רוצה להתחיל איתך, יפה מאוד. אתה ישראל השנייה שמתחפש לישראל הראשונה, ורוצה להיות משרת שלה, ואני מכבד את זה. אני חושב שאין שום מושג להיות משרת. אתה מניח הנחה ומקשה עליה, ככה דיבר, ככה... אבל בוא, נתחיל, בוא, אני אתן לך לדבר, הכל בסדר, אני לא, אתה יודע, באמת בכיף. קודם כל, כתבת דווקא ציוץ שאני דווקא הזדהיתי אותו, אפילו עשיתי לך לייק. באופן נדיר, אל תיחסו. כתבת, אני לא יכול יותר עם מה שקורה פה, אני אוסף את בני ברק לחוות שוב סגר, במיוחד לנוכח מה שקורה במרחב הישראלי, אני הולך. ההתייחסות הזאת בלתי אפשרית, זה לא הגיוני. כן, תסביר. אני חושב בסופו של דבר, ואני אומר לך את זה בתור אחד שסוגר עשור בבני ברק, הסיטואציה הזאת שאתה לא אחראי לגורלך, שיש איזושהי יד נעלמה שמחליטה לסגור לך את החיים מבלי להתחשב במאפייני העיר, בצרכים שלה, בצפיפות שלה, בילדים שבה, ובעצם פשוט לחבות לך את החיים, להוריד לך את השלטר ולהחליט שעכשיו סגר. יש פה שנאת חרדים? יש פה סיטואציה... יש פה שנאת יהדות? יש פה סיטואציה שבה לא ערים לצרכים לא של לי. הציבור החרדי. לא ערים. לא סתם לא ערים. אני אומר כל לך, כל הזמן אני מביאים אתכם כדוגמה. אני אומר, זה כמו יהודים באירופה. אני אומר לך, כל דבר שרע פה מרים חרדים. לא מראים אנשים מפגינים בבלפור, במסיבת הדבקה המשוגע. אני חושב שאנחנו צריכים קצת להתייחס לנושא הזה בטיפה יותר רצינות ולתת קרדיט. אני נורא רציני, אני לא מבין מה הקשר לרצינות. כי אני מסתכל כרגע על פרופסור גמזו, אני לא חושד בו בשנאת חרדים, נקודה.
הוא פוחד לדעתי. לא חושד בו בשנאת חרדים, נקודה. אני מסכים, הוא פוחד. אני חושב שהוא עשה מעשה הרואי. במה? שהוא באותו יום החליט להסכים לנענה לבקשתו של ראש הממשלה, ולקח על עצמו את האתגר המטורף הזה של לנהל את משבר הקורונה, וזה אתגר מטורף, גם כלכלי וגם בריאותי. ואתה יודע מה? כל פעם שאני רואה אותו נלחם נגד סגר מוחלט, אני אומר, בונה, הבן אדם באמת מבין את הצרכים של הכלכלה הישראלית, ולא מוכן ללכת בקלות ראש ולסגור. העורך אומר לי, לשאול אותך שאלה, יחד עם שבודקת אם אתה ישראל הראשונה או ישראל השנייה. וואו. ההפגנות בבלפור. חשבתי שאני מבקש מנסות קטע סליחות. ההפגנות בבלפור. כשישראל נמצאת באחד המקומות הכי מדבקים בעולם, ההפגנות האלה לדעת, אדוני, צריכות להימשך או לא? אני אומר לך בצורה חדה וברורה, יש פה אחראים מבחינת ההנהגה הבריאותית של מדינת ישראל, וכשהם אומרים לך שאין הדבקות במקומות פתוחים, בכותל סופרים אנשים. אני אגיד לך, בוא. אז למה בכותל אפשר להכניס 15,000 איש? הסבירו לי. בוא נריב על זה. או שהנגיף הוא פוליטי. בוא נתווכח על זה. שמאלנים לא נדבקים ורק חרדים נדבקים. אז שמעון, בוא נתווכח על זה שצריך לפתוח גם את הכותל. אני עובד, אדוני. אני עובד. בוא נתווכח על זה שצריך, הרי בסופו של דבר, למה באים לשם אותם עשרות אלפים? שמע, יש לה קריאות עידוד. מה הוא אמר? תתחיל לעבוד. יש עשרות אלפי אנשים שהולכים לבלפור בגלל הכישלונות של הממשלה הזאת וכל מה שקשור למשבר. תן לי להבין, הממשלה שמה בעצם בזה שיש פה ציבור מופרע, עם כל מצגי המין, איך זה קשור עכשיו למין? אתה בעד ההפגנות האלה או לא? אני בעד זה שהמשבר הזה ינוהל כמו שצריך, ואני לא חושב שיש בן אדם מתחמק. אתה עושה לעצמך הנחות. אתה חושב שהמשבר הזה מנוהל נכון? אתה אדם דתי או שאתה שמאלני? אני שואל אותך שאלה. אתה תענה לי קודם כל. אני שואל אותך שאלה, המשבר הזה מנוהל נכון? אחרי שאתה תענה לי... שמעון, המשבר הזה מנוהל נכון? האם אתה חושב... מיליון מובטלים יושבים בבית ושואלים את עצמם, האם המשבר הזה... אני עונה לך, שמעון, המשבר הזה מנוהל נכון? אתה לא עונה. אם זה תלוי בך, היו צריכים להמשיך את המשך, לאפשר את המשך ההפגנות בבלפור? כן או לא? ברגע שיש לך מיליון מובטלים, אתה לא יכול לומר להם, גם תהיו מובטלים וגם אני אסגור אתכם בבית ולא אשמע. זאת לא הפגנה של מובטלים. מה? אז בוא נפתח לנו. זאת לא הפגנה של מובטלים. זאת הפגנה רק לביבי, זאת הפגנה פוליטית. לא, זאת הפגנה נגד... ברור, זאת הפגנה נגד הכישלונות של נתניהו. מי מארגן אותה? זה לא משנה, יש לך מיליון מובטלים. מה זה לא משנה? אתה אומר, שהמובטלים מארגנים, ואז מתברר שזה השמאל הישראלי, הקיצוני. מיליון מובטלים יושבים בבית. אין שם מובטל אחד. אתה פשוט עושה לעצמך הנחות, וזה שאתה צועק לא הופך את הדברים שלך לצודקים. זה שאתה משקר לא צודק, הוא צודק. לא, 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 שמעון, תראה, בסופו של דבר, שמעון, בסופו של דבר יש פה כישלון מוחלט של הממשלה, ובגלל הכישלון אנשים צועקים. יש מגפה? המגפה קיימת, הניהול כושל. ולכן צריך להמשיך את ההפגנות. ולכן צריך לצעוק. ולכן צריך להמשיך את ההפגנות. מה אתה חושב להמשיך את הניהול? בוודאי שכן. כן. בוודאי שכן. אז על מה כתבת בטוויטר שאתה עוזב את בני ברק, בגלל יחס כפול ויחס מפלה לחרדים, לעומת בלפור? לא קשור? איך קשור אחד לא לשני? לא כתבת את זה. תגיד לי, מה אתה משווה עכשיו בין תפוחים לתמרים? אני אומר לך, בסופו של דבר, זה שאתה מחייך לא הופך את הדברים... תגידי, חרדים ושמאלנים זה תפוחים ותמרים? שימון. כולנו ילדים של החיים, שימון, לא? שימון, ואני אומר לך שכשאני ילדים... ראיתי אתמול את אותם קבוצות צעירות לא, בבני ברק... קורונה. כשאני ראיתי את אותם קבוצות צעירות בבני ברק באים ורוצים להפגין על זה שהממשלה זה הולכת וסוגרת אותם, אז גם שם הייתי הולך להפגין ביחד איתם. כי בסופו של דבר... איציק, אתה טועה. טועה. בואו רגע נעשה סדר, אוקיי? אם דברת בשקט, זה אומר שהיא צודקת. הפגנה היא הצהרת הצהרה. אוקיי? אז אנחנו נמצאים כמה? ב-8 או 10 הפגנות. אני חושבת שהמסר לשלטון הוא מסר שעבר. מכאן והלאה זה כבר כמה שבועות שזה נראה אלימות. עכשיו אני רוצה להמשיך ולעשות לך סדר, שנייה שמעון. ההפגנות האלה הן טובות לראש הממשלה, משום שיש קומץ קטן של... סליחה, כי אני לא מדברת איתך על טובת ראש הממשלה. איציק, לא הפרעתי לך, שנייה אחת, אני רוצה רגע להשלים. ההפגנות האלה טובות לראש הממשלה. אני רואה את הסקרים כבר בצלילה של 14 מנדטים, אני יודע כמה זה טוב. לכן הוא 65 מנדטים בגוש. אל תפריע לי, לא הפרעתי לך. שנייה אחת, תן לי להשלים טיעון. אני לא באתי לדבר איתך על מה טוב כרגע לביבי, באתי לדבר איתך על מה טוב למדינת ישראל, אנחנו מדברים פה על פיקוח נפש. אני יושבת איתך עכשיו לשולחן כדי לחשוב איך לפתור את המשבר הזה, אוקיי? אנחנו נמצאים במצב של מגפה גלובלית. עכשיו, אם השמאל היה בא ואומר, אנחנו מכירים את המחיר ומוכנים לשלם אותו בשם הדמוקרטיה, זאת אמירה הגיונית ונכונה, היא אמת. אני אוהבת אותה, אני
אני לא אוהבת אותה, אני אקבל אותה. אם אתם אומרים לי שבהפגנה לא נדבקים ומביאים לי מסמכים, אני מגחכת לכם בפרצור, אתם השתגעתם, אתם השתגעתם, מה לא רלוונטי? אני מדברת איתך על פיקוח נפש, מה לא רלוונטי? שאלת שאלה, בואי תני לנו. לא, מה לא רלוונטי? אתה לא תגיד לי שזה לא רלוונטי, אתה יכול להגיד לי שאתה חושב אחרת. לא, אני מדברת איתך על חיים ומוות. לא, אני מדברת איתך על חיים ומוות. אתם עושים פוליטיקה. בגלל המצב שבו יש חיים ומוות, בגלל המצב שבו יש כל כך הרבה מובטלים, פוליטיקה שבגללה עזבתי את השמאל. יוצאים אנשים לרחובות. למה הם יוצאים? בגלל הכישלון. אז הציעו להם בחירות, הציעו להם בחירות, הם לא רוצים בחירות. מי שפחד מבחירות זה נתניהו. מה אתה אומר? נתניהו ראה את הסקרים. איציק, על מה אתה מדבר? אתה בבחירות. נתניהו נכשל, לא הימין נכשל. איציק, אתה בבחירות. אגב, בכל רגע נתון עדיף שבנט היה מנהל את הכישלון הזה הרבה יותר טוב מאשר שנתניהו היה מנהל אותו. אל תבלבלו את המוח, אנחנו בבחירות. חברים, אתם עוצמים את העיניים, יש פה את הניהול. אתה יודע מה הבעיה? כן, אתה אומר את זה מאה פעם, ובאמת בפאטוס גדול. רגע, אתה חושב שזה לא נכון? לא, אני חושב שזה לא נכון. אתה חושב שאין בעיה של מובטלים היום במדינת ישראל? יש בעיה של מובטלים, יש בעיה של כלכלה, לא של מובטלים. אני לא יכול להקשיב לך ברצינות, ואני לא מאמין למילה שלך. זכותך. אם אתה תומך בהפגנה שבה שוכחים את המושג ערבות הדדית. הפוך, מדברים על הערבות הדדית. מדביקים. אבל מדביקים את כולם. אתה כרגע מאשים במשהו שאין לו שום אחיזה במציאות. שכן. שמשרד הבריאות בצורה חד משמעית אומר שאין לו שום אינדיקציה לזה. וזה שאתה צועק את זה 10 פעמים, וכל הממשלה באה ואומרת את זה, זה לא הופך את זה לנכון. אמר בכיר במשרד הבריאות שיש. למה בכל העולם... מסמך רשמי של משרד הבריאות אומר לך שזה לא נכון. למה בכל העולם אוסרים על הפגנות? מאוסטרליה עד גרמניה. ארגון הבריאות העולמי. ארגון הבריאות העולמי אוסר. ודאי. כרגע הוא שיש פה ניהול כושל. אני רוצה רגע לדייק. ובאה הממשלה ואומרת, אני לא רוצה שתעמדו, אני לא רוצה שתעמדו ותוכיחו אותי. למה ארגון הבריאות העולמי אוסר על הפגנות בכל העולם? למה? בוא, אני אשאל אותך שאלה. אתה לא עונה. שנייה, אני אשאל אותך שאלה. אתה באמת חושב... אבל למה אתם לא מבינים אנשים שלא יודעים לענות? אתה באמת חושב להשתיק אסור שתהיה פה הפגנה אחת. ברור שלא. חוסר אחריות. זהו, אתם מדביקים את כולם. חברים, זה סיום הדמוקרטיה. אתם מכירו את האנרכיה. יש אבטלה. איזה סיום הדמוקרטיה? יש קריסה של עצמאים, סוגרים אתכם בבתים, ותסתמו את הפה. בואו רגע נעביר שנייה. נדבר על זה. לולי היו מאשרים הפגנות, לולי היו מאשרים... אתה אדם דתי, ואתה מעדיף את ההפגנה על פני התפילה. אני אגיד לך, לא, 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 לא. איזה דתי אתה? פה אתה משקר. אני משקר? בוודאי. אני לא רוצה לדבר מילה תפילות. אני מהראשונים שנלחמים בעד תפילות במניין הפתוח. אפשר להכניס את האינפורמציה? אני בעד זה, ואני אומר לך, אתה יודע מה? אם אנחנו היינו כרגע נותנים לשימון לנהל את המצב שבו לא יהיו מפגינים, גם בבני ברק היום היה סגר. אסור הפגנות. כי ברגע שאתה לא מאשר הפגנות בבלפור, אתה גם לא תאשר הפגנות בבני ברק, והיו סוגרים את כל בני ברק. הפגנות מדביקות את כולנו. למזלנו. אני לא טובה בלצעוק. חברים, ראש הממשלה דיבר בשעה 6 בערב, אני רוצה להתייחס לנושא האבטלה. והוא אמר ככה, בישראל היום המצב הכלכלי הוא לא טוב. הוא יחזיר אותו להיות טוב, אוקיי? כמו שהוא היה לפני המגפה. יחד עם זאת, אתם צריכים להבין, באירופה הכלכלות התרסקו בכפול ממה שאנחנו... סיפורי סבתא, אתה יכול להגיד. סיפורי סבתא, אבטלה במדינת ישראל הרבה יותר גבוהה ממה שקרה באירופה. יש חצי מיליון איש שנמצאים בחל"ת. 750 שקל נתנו לאנשים שאיבדו את כל החיים שלהם. על מה את מדברת איתי? יש חצי מיליון איש שנמצאים בחל"ת. 750 שקל שלא מספיקים לסל מזון. שנייה, שים נקודה. אני לא רוצה לצעוק. למה רק השמאל נמצא בבלפור? אתה מדבר? ההפגנה בבלפור היא הפגנת רק לא ביבי. 14 מנדטים אתה כאדם דתי. כי הסתירת לחי לנתניהו לא בגוש הימין. איציק, אז איפה השולמנים? איפה השולמנים? לאן הם נעלמו? אין שולמנים. אתה איך אתה יכול לתמוך בהפגנה? איפה השולמנים? שעושה הפגנה על סקס ומין. איך אתה מצדיק את זה? חס וחלילה. אל תערב אותי, ושוב, אתה מכניס כרגע ספינים. אתה תומך בהפגנות האלה? אני ספינים? אבל זאת ההפגנה שאתה תומך בה. זאת ההפגנה שאתה תומך בה. ישבו שם יותר ברסלבים מאשר אותה בובה. פעם אחת הם באו לאומן. אבל על הברסלבים האלה בשבילם עצרו אותה. איזה דמוקרטיה. בשבילם עצרו אותה. יש יותר ברסלבים מאשר השושקה שלך. לא, איך אתה יכול לתמוך בתאיבה הזאת? יש יותר ברסלבים, אבל אותם אתה לא מוכן להעדיר. אתה פשוט לא מפסיק לשקר. בוא איתי במוצאי שבת ונבדוק ביחד. אתה החרדי היחידי שם. תתפלא, יש שם כל כך הרבה חרדים. אין מזרחים, אין מתנחלים, אין חרדים.
אין מובטלים, יש רק שמאלנים קיצוניים ואתה המשרת שלהם. תראה, הכי מצחיק, זה מה שיש שם. הכי מצחיק זה שמצד אחד, מצד אחד אתה אומר שאין הפגנה ויש שם רק עשרות מאומרים. אני אומר שיש. ומצד שני אומרים, יש שמאלנים קיצוניים, לא עשרות אלפים. יש אנשים כרגע מאבדים את כל עולמם. ומי שחסר אחריות זאת הממשלה שמנהלת את המשבר הזה. מה הקשר להפגנה בבלפור? אז איפה הם יפגינו? בבית? בתוך החדר? הם סומכים על הממשלה. הם רוצים שמי שנכשל ילך הביתה, וזכותם לדרוש את זה. אהוד ברק ואלדד יניב. מה קשור אהוד? וכל החבר'ה, תן להגיד משפט. איך הם קשורים אבל? איך הם קשורים אבל? אפשר להגיד משפט. איך יודעים שאתה משקר? אם זה היה הפגנה של מובטלים, אני ראיתי אותם בעיניי, יושבים בוולדורף אסטוריה. מובטלים לא מארגנים הפגנה במלון הכי יקר בישראל. אבל אתה מבין את זה? אתה חוזר על זה. כמה תשקר? כמה אנשים היו בתוך בלפור? יותר ברסלבים או יותר סועדים בבלפור? פעם אחת באו לאומן. מי ארגן את זה? ופעם אחת הם אכלו שם את מי הם בכלל? את מי הם הכירו אותם? היית בוולדורף אסטוריה? לא. לא היית בוולדורף אסטוריה? לא שזכור לי, לא נראה לי. חבל, אתה מפסיד. אחלה מלון. אני אלך ביחד, אבל אחרי זה אתה מארגן יחד איתי את ההפגנה. אפשר מילה, אבל בלי לצעוק. אפשר מילה, אבל בלי לצעוק. אפשר מילה. משפט סיום של סמדר. אני רוצה להגיד משהו. אני רואה כל מוצאי שבת, אני מחכה להפגנה הזאת, אני רואה בלייב מחנה מתאבד. אני רואה את זה בצער, כי הרבה שנים הייתי בשמאל. אני רוצה להגיד לכם על רגע, שנייה, לא הפרעתי לך. שנייה, בשידור חי, בוא, תן לי רגע. אני לא חושב שאני מוכן לתת כל כך הרבה רייטינג. שנייה. אוקיי, אז בגלל זה הכל חופשי. כי המסר שלכם הוא פשוט לא אלגנטי. כל המיצגים האלה, הם צובעים את השמאל כתנועת רעללה חדשה. כן, תופסים אתכם כקוקו, לא כמחנה אידיאולוגי, שאפשר להצביע לו, שיניג את המילה אי פעם. איך אתה לא מתבייש? מאות אלפים. היום מרץ, איציק, היום מרץ לא עוברת אחוז חסימה. מרץ היום לא עוברת אחוז חסימה. בגלל ההפגנה הזו ובגלל המיצגים האלה. מי מפחד? בחירות. אנשים הולכים הפוך, הפוך. אני תבדוק גם את הציוצים שלי, אגב, תיכנסו לשם. לא יודע, רצו להביא את זה לכנסת, ראיתי את כל הסוד בורח. אני חושב שהדבר הנכון היום מול הממשלה הכושלת הזאת זה ללכת לבחירות, חד משמעית. תגידי, שאתה רואה אברי מין שם בהפגנה, איך אתה מגיב? אין לי מושג על מה אתה מדבר. למה אתה מציע בחירות? אתה הולך להפסיד בבחירות. מה שאני רואה זה בדף של נתניהו, אני רואה דברים הזויים. למה אתה רוצה בחירות? אתה הולך להפסיד בבחירות. מה את מפחדת אם ככה? אני לא מפחדת, אני מעוניינת. אתה תובס, לא תפסיד. אני בעד, יאללה, בואו עכשיו בחירות. מי שנלחץ ברגע האחרון והבטיח בחירות, נלחץ זה נתניהו. אתה משרת לא טוב, אתה אמור לדאוג להם. אתה פשוט מקשקש. חייבים לצאת לפרנסה. סוער פה. אתם לא מאמינים עד כמה. אל תלכו לשום מקום, אנחנו מיד חוזרים. ערב טוב לכם. חזרתם אלינו כאן ללב תל אביב. היה פה טיפה דיון סוער. אני לא רגיל לזה. בדרך כלל אני מדבר מאוד בנימוס, מדר. כן. ערב טוב לפרופסור חגי לוין, אפידמיולוג. ערב טוב, ריקלין, ואם אפשר, הייתי מתחיל בעצה, עדיף בתקופת הקורונה לא לצעוק. צעקות מגבירות את הסיכון להידבק ולהדביק בקורונה. מקבל, כבר העצה הראשונה שלך התחלת, לקחנו, וי. אבל יש לך עוד עצה. אתה חושב שלא צריך לעשות סגר, או שאני טועה? אתה לא טועה. צריך להבין, לסגר כולל על מדינת ישראל, יש מחיר אדיר גם בבריאות, בחיי אדם, גם בכלכלה וגם לחברה הישראלית. ולכן, מכל מי שתומך בסגר שכזה, אני מציע ומבקש, בואו, תנו את תג המחיר, תגידו מה המשמעות של הסגר, ואני בתור אפידמיולוג ומומחה בבריאות הציבור, יחד עם מאות מחבריי, טוענים שיש כלים אחרים שצריך לנקוט בהם, ולא בסגר, בגלל המחיר הכבד שלו. אני רוצה לשאול אותך, כי זו הנקודה בעיניי, זה טורף העניין לצורך העניין. האם אתה אומר את זה כי אתה מסתכל על המחיר הכלכלי, הנפשי, הבריאותי, שעלול לנבוע מזה, או שנגיד שזה לא היה עולה כלום? מעניין אותי את דעתך על סגר, נגיד, בתנאים אידיאליים. האם סגר בתנאים אידיאליים עוזר, או שגם הסגר עצמו בסופו של דבר לא באמת עוזר, כי עיקר ההדבקה היא במרחב הביתי ולא הציבורי? אתה מבין מה אני שואל? אתה שואל, אתה מקשה קושייה חשובה. תראה, סגר זה עניין זמני. יכול להיות, זה תלוי
כמה זמן אתה עושה אותו, וגם זה תלוי מה האוכלוסייה עושה. שבסוף אנחנו מדברים, זה לא פיזיקת חלקיקים פה, זה התנהגות של אנשים. אז אם אתה חוסם אנשים ב-500 מטר, ואז בתוך ה-500 מטר, האנשים נפגשים עם השכנים שלהם, ונפגשים בחדר מדרגות, ומשחקים ביחד, הולכים לבקר אחד השני, אז אתה מגביר את ההדבקות. אם לעומת זאת, אתה מצליח בעזרת אמצעי של סגר, ואני אגיד לך מתי סגר כן עוזר. סגר עוזר בהיסטוריה האנושית, כשאתה שם אותו על אזור התפרצות, ואתה מונע את ההתפשטות מאזור ההתפרצות לאזורים אחרים. אז בוודאי יש היגיון בסגר. אבל המצב הזה שאתה פועל באותה פעולה על כל המדינה בבת אחת, ואתה מונע מאנשים לצאת לאוויר הפתוח, ששם הכי בטוח, אתה בעצם עלול לעודד הדבקות, ולכן אני, קשה לי להתעלם מסוגיית המחיר, יכול להיות שאם היינו מתעלמים מסוגיית המחיר הבריאותי, לא רק הכלכלי, היה מצבים שהיה מתאים לעשות סגר, אבל אי אפשר להתעלם מסוגיית המחיר. לסיום מעניין אותי רק האנקדוטה אחת, האם זה נכון שצריך להמשיך לקחת ויטמין D או אבץ, אתה ממליץ על זה? תראה, אני לא ממליץ, כי אני ממליץ על דברים שיש להם ביסוס מדעי. הנושא הזה של הויטמין D זה נקודה חשובה, שצריך לחקור אותה ולבחון אותה, אני עוקב אחריה, אבל בינתיים לא נמצאו ראיות מדעיות מספקות כדי שנוכל לתת המלצה כזאת. ולכן, כפי בכל דבר, גם אם תציע לי חיסון רוסי לצורך העניין כנגד קורונה, אני אגיד, בוא, תן לי את העובדות, ואז על בסיס העובדות אני אקבל החלטה לקנות חתול בשק, אני לא ממליץ לא לך ולא לאף אחד אחר. קיבלתי שני המלצות, בשניהם אתה צודק. פרופסור חגי לוין, אפידמיולוג, תודה רבה לך. ערב טוב. תודה, ערב טוב. ערב טוב לישראל כהן, פרשן לענייני חרדים. ערב טוב, שימון, ערב טוב, סמדר. ערב טוב. לא ניצק, נכון? לא, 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 פה עכשיו בשקט קצת. בדיוק. לתת רוגע ל... טוב, בוא נתחיל ישר בליברמן. זה כבר מקרה שני של מישהו מהשמאל מרכז, קורא בעצם לא להפר הוראות של ממשלה נבחרת. ראשון היה לפיד בזמנו, שאמר, תתארו לכם איזה מדינה אנחנו נמצאים. עכשיו ליברמן, אנחנו רואים מצד שני, חרדים צריכים להישאר בבית, אסור לנו להתגודד, כי חרדים כידוע, הם כמו היהודים באירופה, הם מעבירים מחלות, אבל השמאל בבלפור זה פשוט, זה פטנט עולמי, שם אין מחלות. יותר מזה, שימון. זה פטנט שמכל העולם רוצים לבוא לפה. איך בבלפור, אפס נדבקים, אלפי אנשים אחד על השני, תקשיב. רק השוטרים, לא, רק שוטרים, 130 שוטרים היה... עכשיו שוטרים, 130 שוטרים חולים בקורונה, אפס מפגינים. כמו במצרים, המצרים לא... המכות מצרים, בדיוק. רק להם. פוסח על המפגינים. זה קסם כזה, גיבורי על. תשמעו, סמדר ושימון, יש פה משהו עוד יותר, ליברמן הרי זה מצחיק, הוא כל הזמן מדבר על זה שהחרדים לא ממושמעים, לא מצייתים, קוראים להפר הנחיות. הוא היום עושה את הכל על השולחן, בריש גלי. אתה יודע, מישהו אמר שזה פעם שנייה, הרי פעם אחת ליברמן פגש את מנהיג הפלג הירושלמי, הוא התבייש בזה אחר כך. הוא נפגש איתו בזמנו, לפני הבחירות של ליון בפעם הראשונה. אבל מישהו אמר שזה פעם שנייה שהוא מאמץ עמדות של הפלג הירושלמי החרדי. הוא אנרכיסט, הוא פשוט. למה החרדים לא תוקפים את ליברמן מספיק? א', כי החרדים היום לא מתייחסים לליברמן, כי ליברמן הוא לא, הוא לא, הוא לא, הוא לא באמת. מי שמערך את ליברמן זה מועצת יש עד דווקא, כן, משום כן, מה. כן, כן, זה מצחיק, זה מצחיק, לא זה למה, גם ראיתי אבל... היום. אבל החרדים מבחינתם ליברמן, אוקיי, הוא לא השונא הגדול. השונא הגדול זה עכשיו יאיר לפיד. אתה יודע, יאיר לפיד אתמול הם מקצו בבני ברק עם אפילו ביקור של אופר שלח, ככה קצת לדגדג אותו. מה אתם אומרים על אופר שלח? מה הדיבור ב... תראה, האמת היא מה שנקרא כבדהו וחשדהו. הוא בא... אני שמעתי חשדהו וחשדהו. כן, לא, אבל הוא בא מלכתחילה ואומר, מפריד את עצמו. תראה, הוא בא ואומר, אני אחרת חושב שצריך להתנהג לערבים, אחרת להתנהל מול החרדים. ברגע שבן אדם אומר ככה, ואתה זוכר, ליצמן עושה ככה כל פעם כשמדברים, או כשהוא נפגש עם לפיד. אז קודם כל, לשלח הוא לא עושה את זה, כבר אנחנו צריכים... כן, התחלה טובה. התחלה טובה. עכשיו תראה, זה באמת, זה מרתיח, אתה לא מבין. אתמול היינו פסע מסגר לבני ברק. אני לא הייתי יכול להגיע לפה. תחשוב,
בגלל, לא בגלל שעיריית תל אביב מרשה או לא מרשה את הדוכן, שזה עוד נושא שצריך לדבר על הדמוקרטיה. אני לא יודע אם אנחנו נקרא את השידור פה. כן, אולי נסיים. זה מפריע פה לחבר'ה מסביב. שהיה אמור להיות מחסומים של גמזו ולא לאפשר. עכשיו, תחשוב, אני אמור לראות את התמונות במוצאי שבת, מהפגנות בבלפור, לראות 10,000 איש או 5,000 איש, לא משנה כמה. בדבוקה אחת. רוקדים, שרים, שמחים, כמו... צודק לגמרי. שמחת תורה. ולשבת בבית, כששוטרים לא נותנים לי לצאת, רק אם אתה עובד חיוני, רק אם אתה זה... מה זה העיפה ואיפה הזאת? אי אפשר לראות את זה, הציבור לא יכול לשאת את זה. מזל שהממשלה... דווקא צריך להגיד מילה טובה לראש הממשלה בנימין נתניהו, לא שקלט את זה ברגע האחרון, נכון שליצמן ודרי ככה פה בשם... תגיד לי, מה עזר? האיום של בנט, הביקורים של גנץ? שאלה טובה, זה שאלה טובה. מה עזר בסוף שראש הממשלה עצר את הסיפור? תראה, זה הכל, זה הכל, זה הכל, זה כל מה שאתה הזכרת, אבל אני חושב שבסופו של דבר, ראש הממשלה נתניהו, כבר ביום חמישי, עוד לפני כל הדברים שאמרת, היה צריך להבין את זה לבד, כי באמת, הוא לא עוצר את ההפגנות בבלפור. אוקיי. למה הוא לא קורא לדעתך? למה ראש הממשלה בקולו לא אומר, תפסיקו להפגין בבלפור, אתם נוהגים חוסר אחריות, זה מדביק את כולנו. נתניהו לא אומר את זה. הוא ניזר, כי בגלל שזה הדמוקרטיה ולהראות שהנה הוא מוכן אפילו מול הבית. מה הקשר לדמוקרטיה? לא יודע, אתה יודע מה? אתה יודע מה? מפה אנחנו קוראים לו קריאה. תעצור את ההפגנות האלו, תעצור. או שאתה יודע מה? תאשר תפילות בבני ברק ובירושלים, תאשר פתיחת אירועי תרבות בכל הארץ, ואז תאשר גם את ההפגנות, אין בעיה. שמעון, זה לא התפקיד שלו. דין אחד לכולם. שמעון, זה לא התפקיד שלו, אני אסביר לך למה. אני מאוד לא אוהב את זה שראש הממשלה שותק. אני אגיד לך למה, אני אגיד לך למה. מאשימים את ביבי שהוא דיקטטור, אבל ביבי הוא דמוקרט. ביבי הוא דמוקרט. מסכים. וזה המקום שבו יש לאנשים האלה, יש לאנשים האלה מנהיגי ציבור שלהם. שצריכים להגיד להם לכו הביתה. הוא ראש הממשלה, אין לו תפקיד להגיד לכם את הדברים. אני הגעתי היום לשידור הזה, הגעתי דרך כבישים ריקים. האנשים נמצאים בבית, מפגיני בלפור מתגודדים. אני חושבת שזאת ההתקהלות היחידה בישראל היום, וזה פשוט מפחיד אותי. זה פשוט קירר את האמבטיה, ועשה את הקורונה לזה שכולם... אבל זה לא תפקידו של נתניהו לעצור את זה. בוא נדבר על העניין הכי חשוב באמת. מה חשוב? מתי הבחירות? רבינו. תשמע, שמעון, אתה אוהב את האימורים האלה. אני חושב שבוא לקראת הערכת התקציב, לא יהיה הערכת תקציב פעם הבאה. איפה אתה בראש השנה? בבית? ראש השנה אני בבית. הנה, למשל, הנה עוד, כן, אני רגיל להתפלל בחסידות ויז'ניץ, להתפלל 4,000-5,000 איש עם האדמור. זה לא יקרה השנה. למה? בגלל שכולנו יודעים, מקפידים על אז זה. אז באמת יהיו תפילות ברחוב? איפה תשמע את קריאת שופר ברחוב? שאלה טובה. אתה יודע, יש גם כאלו שאומרים שיש עכשיו ביקוש גדול לשופרות, כי מניינים של 10, 10, 10 בכל אגב, הארץ. אגב, שמעתי שאביעד גליקמן פנוי ועוד הרבה כאלה. כן, כן, סתם. לא, אבל הם שופרות של צד אחד. טוב, כן. מוסי אומרת שחייבים לצאת לפרסומות, תן לנו ברכה קצרה, ראש השנה, אנחנו בחודש אלול. ששנה הבאה תהיה שנה יותר טובה, השנה הזאת אמן. גם הייתה בסדר, שהמגפה תיעלם. אמן. שהכל יהיה בסייעתא דשמיא. יאללה. חג שמח. ישראל כהן, תודה, חג שמח, שנה טובה. פרנסה, אנחנו מיד חוזרים, אנחנו פה בכיכר הבימה, אל תלכו לשום מקום. סמדר שמואלי פה. חזרתם אלינו לב תל אביב, ערב טוב לפרשן הצבאי שלנו קובי פינקלר. ערב טוב שמעון. סיכול פיגוע, מה קורה? כן, תשמע, אנחנו במדינה הזויה. מדינה הזויה? למה הזויה בעצם? אספר לך, בן אדם, ערבי ישראלי, שחי לו בגוש שגב שלום. שגב, שלום, הכל טוב ויפה. יש לו אחת מנשותיו, גרה בעזה. והוא מורשה על ידי מדינת ישראל... להיכנס ולצאת לרחובת עזה. תגיד את השם, תגיד את השם. איחוד משפחות. איחוד משפחות. כן. והוא יוצא ונכנס לתוך רצועת עזה, כאשר הוא כל הזמן מנסה להביא שיטות נוספות אחיו החמאסניקים, ומבינים שהוא נכס טוב. הוא יוצא ונכנס במעבר ארז. בחסותה של מדינת ישראל. נכון. והבגץ. תכף נגיד מי בבגץ. וגם השבק. וגם הש... כן, גם השבק נתן לו את כל האישורים הללו. במעבר ארז. יש סיבה שהוא נותן לו? בהתחלה לא, בהתחלה יש דמוקרטיה, הכל חופשי, הכל מותר, יש איחוד משפחות, ואז מתברר... תן על הדמוקרטיה, דודו, שהבאתם לנו, אתם דמוקרטים, משהו. ואז מתברר את העובדה, בוא נמשיך, ואז מתברר את העובדה, שאותו מחבל, מקדם שמו, בן 30, נוסע לרצועת עזה, מגויש שם על ידי אנשי החמאס, כי גם הם לא טיפשים, והם בהתחלה מבקשים לנו, תן לנו תרשימים של מקומות אסטרטגיים. למשל, כיפת ברזל שממונעת ממקום למקום,
למשל לשיירות צבאיות, למשל... צריך להגיד, אמא שלו היא אמא ישראלית מהפזורה, והאבא הוא עזתי לשעבר. נכון, והאישה אחת שבזכותה הוא יכול לחיות שם, אז להיכנס לשם היא עזתית. כן. ואז הוא עושה את מבחינתו את הטעות שלו, הם מעלים דרגה, מציידים אותו במטען, מלמדים אותו כיצד להתאים מטען. כדי שהוא ישים את זה בתחנת אוטובוס בצומת דילו. בצומת דילו, נכון, ועולים עליו לפני כחודש ימים, אחרי שהוא עושה את כל התרשימים, מבחינת השבק, מדינת ישראל הבינה שיש לכאן אפשרות אחרת, לא רק שאיחוד משפחות, ועצרים אותו, ברוך השם מאחורינו. אבל זה לא הפעם הראשונה, וגם לא הפעם החמישית. בדקתי היום גם בשירות הביטחון הכללי, וגם בגורמי ביטחון נוספים, זה לפחות 5 ערבים ישראלים שהיו מעורבים בהכנות אחרונות לביצוע פיגוע בשנה האחרונה. כולם איחוד משפחות או שזה רק הוא? ערבים ישראלים. כי נדמה לי שהיה עוד מישהו של איחוד משפחות שרצח, אני לא זוכר את מי. בערד, כן. בערד, הוא עשה את הרצח של החייל הנחל. נכון, נכון. אני רק רוצה לספר לך ולצופים שמי שאחראית, זה לא בשבילך הקטע הזה, אתה יכול לשמוע מוזיקה בינתיים. מי שאחראית על העניין של איחוד משפחות בחודו של קול בבגץ הייתה אחת, אסתר חיות. סיעת בית המשפט העליון היום. תשמע, אנחנו מדברים על העובדות בשטח. גם אני חושב ששירות הביטחון הכללי היום מאוד מאוד מנער את עצמו. גם שיחות שנמצאות שם, כיצד זה ייתכן, איך זה ייתכן. נקווה שימים יותר טובים יהיו. תשמע, כל הזמן אנחנו מדברים, ואתה כבר הסכמת אתמול, אנחנו בראשיתו של גל. אנחנו, הסיפור הזה שהוא סיפור אחר לחלוטין, הוא לא סיפור... כן, אבל הוא חלק מהתסיסה נכון, של העסק. אז אני אספר לך ונדבר על זה ברחבה גם מחר. השבוע הזה מתקיים ברחבי יהודה ושומרון, תרגיל רחב וכיף, ביטלו הרבה מאוד תרגילים אחרים, כדי לקיים את התרגיל הזה, תרגיל ייחודי לשטחי יהודה ושומרון. אחרי שהבינו שהצפון הוא בעייתי, והוא רגיש מאוד, כולל כל רגע כמו שדיברנו אתמול, דיברנו לפני דקה על עזה, גם יהודה ושומרון היא בליבת מחשבותיהם של פרנסי צה"ל. זה אומר שטיפה מורידים את הדריכות בצפון או לא קשור בכלל? לא קשור. יחידות אחרות. היום צה"ל בנה את עצמו על יחידות שכולם מבינות ומכירות את השטח שלהם. כלומר, יחידה שהייתה בשירות סדיר. אז תבואי תגיד. יחידה... יחידה שהייתה בשירות פעיל בסדיר בזמן השירות שלה, היא תמשיך אחר כך לעשות את זה גם. לא שומע. אני מעריצה אתכם, רואה אתכם באדיקות כל יום, ותמשיכו כל... תודה רבה. תודה רבה, מישהי מיכל התרבות, ממש הישג, יפה. תל אביבית, להתראות, תודה. אז צה"ל מכין את עצמו גם ביהודה ושומרון. מה זה התרגיל? אתה יכול לדבר על התרגיל עצמו, מה עושים בתרגיל הזה? מתרחשים כל מיני תרחישים, כיצד משתלטים על אזורים מסוימים. פרויקט המצלמות כבר הושלם? מה שרצו לעשות בכבישים המרכזיים של יהודה ושומרון? בכבישים המרכזיים עשו אותו, אבל יש כאלה שבצדק טוענים. אם יש כביש זניח, שנוסע מהאזור שלך, למשל, של כוכב השחר, רימונים, זה לא כביש ראשי. יש הרבה מאוד יישובים מבודדים ביהודה ושומרון. למרות שיש שם הרבה פיגועים דווקא בכבישים השוליים האלה. לכן, אני מדבר על זה. נכון. הכביש אלון, למשל, שבו נרצח בן משפחת רוזנפלד, לפני שנה וחצי, אזור שלא מצולם. אזור שהוא לא נגיש, אני לא אתן להם את כל המקומות, כיוון שאני לא אשדר לחמאס ולארגונים הנוספים כיצד פועלת השיטה הזאת בתחומי יהודה ושומרון. קובי פינקלר, רק מילה אחרונה, צפוי איזה כוננות לחגים, צפוי הכוננות מיוחדת? לא כרגע. אגב, ברך אותי, יש לי עוד בן שהתקבל ליחידה מיוחדת. מחר אני נפגש עם שר הביטחון לשעבר, אני אכוון את הדברים האלה. אכוון, כן. יש לנו דברים אחר שאני אספר לך עליהם. אבל החל מהערב, 500 חיילים יצאו לפני שעה לערים האדומות, והם יצטרכו לחוף... זה באמת התחיל, מה שאתה אמרת... והם יצטרכו לחוף את העוצר. אבל אין עוצר. אבל אין עוצר. ממחר בערב יש מ-7 בערב מחר. רגע, אמרו יהיה היום, נדחה למחר. מחר זה מחרתיים. וככה וככה וככה. אל תקלקל את שמעון. לא, אנחנו רק מדברים על עובדות. החלטת ממשלה היא החלטת ממשלה. אנחנו רק מדברים על עובדות. קובי פינקלר. שלא יקלקל אותך. חס וחלילה, אתה יודע שאני ככה, לפעמים. יש לי רק בעיה אחת, אני יכול להגיד אותה? בבקשה. בן אדם חצי שנה, היום מלאו חצי שנה לקורונה, מבטיח לך בסך הכל כיסוי לפה, מסכה. נכון, דודו, הבטחת או לא? נכון. לא הביא. מודה ועוזב ירוחם. לא, מביא. לא ראיתי שהודה. לא, מודה, אמר שנכון, שהוא לא יהיה. נכון, מודה, בטח שמודה. האמת, דודו אולצמן הוא תותח ואני מת עליו, שתדע. נכון. אם אפשר להגיד את זה. קובי פינקלר, הפרשן המצוין שלנו, תודה רבה ושנה טובה. טוב, בוא נדבר על דברים קצת פחות מסמכים, פה סיכלו פיגוע לפחות. מה אתה אומר, המצב השפטי? אני רק יכול להגיד לך, אני יכול להגיד לך, לפני שאנחנו ניגע בעניין הכלכלי, לעניין הצפון, היות ואני כל סוף שבוע נמצא בצפון, באחד מקיבוצי הצפון, ממש על יד הגדר, אני יכול להגיד... אל תגידי על זה, כי הם יודעים, חיזבאללה יודעים שאתה נכס יקר. לא, תדע לך, תדע לך, חיזבאללה, תקשיבו עכשיו. תקשיב טוב. אל תקשיבו. תקשיב טוב. היות ועל הכביש הציר הזה הם מתצפתים
בהחלט על התנועה הישראלית, על הצבא, וגם החבר'ה שלנו מונחים לא לנסוע עם נירות. אני יכול להגיד לך שהכוננות שם ממש ממש לא ירדה. לא ירדה, בסי. ממש לא, לא, ממש. כל הזמן בסי ודריכות. אבל בוא נעבור רגע לכלכלה. בוא נדבר כלכלה. אתה רוצה לדבר על המילה שאנחנו לא אוהבים לשמוע, גירעון? לא, אני רוצה להגיד מעבר לגירעון, כי גירעון זה, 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 כן, זה, זה, צריכים להבין. החוב של מדינת ישראל, נכון לסוף 2019, עומד על 850 מיליארד שקל. דודו, לא מתאים לך. רגע. דבר איתי על כמה זה אחוז מהתוצר. רגע, אבל אני אסביר לך. שאחוז מהתוצר הוא לא חשוב, לא המספר. אבל לא, גם זה לא חשוב. והייתה כתבה מצוינת, אתה יודע באיזה עיתון, שלא נפרסם אותו פה. אתה יכול להגיד? רגע, ושאלות ותשובות, שאני הייתי חלק מהכתבה הזאת. מה, בגלובס? אני יכול להגיד לה, בגלובס, כן. על הנושא של ארבע שאלות ותשובות, ואחת השאלות הייתה על הנושא יחס חוב תוצר. אבל אני אגיע לזה. אני רוצה להגיד, החוב היום של מדינת ישראל שצברה במשך 73 שנה לקיומה, 850 מיליארד שקל. שמונה חודשים אחרונים, הגירעון, סליחה, שמונה חודשים האחרונים, הגירעון הוא 85-87 מיליארד שקל. זה מתווסף ל-850. עד סוף השנה, אני אומר לך, יהיה סביב ה-120. כלומר, 15% מהחוב של מדינת ישראל מתווסף רק בשנת 2020. תבין, מה זה אומר? ועדיין היחס חוב תוצר של ישראל, רע מאוד. יחסית למדינות ה-OECD. לא, אבל השנה הוא יהיה רע מאוד, אני אגיד לך למה. אני לא מקל בזה ראש, אני לא רוצה את זה, אבל עדיין יחסית חוב תוצר, שאתה רואה את ה... לא מדבר על ארצות הברית. אבל אני אסביר לך מה זה חוב תוצר. מה אתה בא להגיד לי חוב תוצר? מה זה נותן לך יחס חוב תוצר? אני רוצה להרשים את הצופים שלי. לא, רגע, אז אני אסביר. והצופים חייבים להבין את זה. סך הכל התוצר זה התוצר של המשק הישראלי. זה לא רק הממשלה, זה המגזר הפרטי והמגזר הציבורי. הכל ביחד. וכשאנחנו מדברים על יחס חוב תוצר, אנחנו מדברים רק על החוב הממשלתי. כלומר, הממשלה מסך הכל התוצר. זה לא מדד טוב. אתה צריך לראות מה סך הכל החובות של מדינת ישראל. כלומר, גם המגזר הפרטי, גם המגזר העסקי, וגם המגזר הממשלתי. דודו, אתה יודע מה זה הרחבה כמותית. כלומר, הדפסה מטורפת של כסף. נכון. האם באמת יש משמעויות לכל הפרמטרים של כל אסכולת שיקוגו וכל האחרים, בשעה שאנחנו נמצאים עכשיו במודל כלכלי, שאיש לא חשב שהוא יוכל להתקיים. והוא לא מתקיים. והוא רע מאוד. אנחנו חיים פה, אני רואה בית קפה פתוח, ואני בסדר, רואה את החלטות טובות. בסדר, אבל אתה רואה, אבל אתה רואה מה ההשלכות. ההשלכות הבטלה. ההשלכות... הבנת את השאלה. אני הבנתי מצוין. ההשלכות זה הבטלה. ההשלכות זה שאנשים מקבלים כסף עד יוני 2021, כלא תהיה להם עבודה. אנחנו נלך ונראה סגר, לא רק אצלנו, כי התחלואה עולה גם באירופה. אני אומר לך, אני צריך לנסוע לדוגמה למדינה מסוימת באירופה, מנסה להשיג כרטיס לסוף החודש, לא יכול למצוא כרטיס, מכיוון שאין טיסות. אין טיסות. עזוב היום את הידיעה שאומרים לך, אתה יכול לטוס ליוון. כן, אני יכול להגיע לאותה מדינה, אני צריך לעשות קונקשן, וזה לוקח לי כמו טיסה לארצות הברית. במקום טיסה של 3 שעות, אני צריך להיות בשדה תעופה מסוים, 10 שעות לחכות לקונקשן. זה בלתי אפשרי. אני שומע את הצופים שלנו, הם נעים באי נוחות. יש לך משהו טוב להגיד להם? אני אומר לכם, לא, אבל מה שאני בא להגיד לך זה הנתונים, שהבעיה שהיום אנחנו... לא, לא, אנחנו צוברים היום את החובות, אנחנו לא מתנהלים נכון, המגזר הציבורי עד היום, מתחילת הקורונה, לא נתן כתף, כלומר לא קיצצו. אנחנו רואים את ההסתדרות, אנחנו רואים את ניסנקורן. רגע, אבל זה שניהם ביחד, אבל המגזר הציבורי זה גם המדינה. שר האוצר בא ואמר, אך לפני שבוע, נכון? נעזוב רגע את הבחור שעשה את הרעש ואת המאומה. נדבר על שר האוצר. שר האוצר בא ואמר, אני רוצה לקצץ 10% מהמשכורות של עובדי המגזר הציבורי. אני אומר, תסיים איתך קטנות המשרות הזו. אבל זאת האמת, מה אתה רוצה, שמתכחש לאמת? לא. אני מדבר איתך על עובדות. תגיד את האמת, אני שואל אותך מעבר לזה. אני אומר שלא עושים... יש עוד משהו טוב? לא. אין כלום, הכל? רגע, אני מסתכל למערב, הכל חשוב. אז אתה אומר מצוין. לא אמרתי, אני אומר ש... אבל הנתונים הרי... במזרח דברים מורכבים, אני מבין שהנתונים רעים. רעים מאוד, אבל רק הולכים ונהיים רעים. תגידי, אולי הייטק, הכל הולך להיות רע. ברור. ביטקוין. נכון, אתה לא מקשיב. שנה טובה, דודו אולצמן. שנה טובה. אנחנו יוצאים לפרסומות, אנחנו תכף נמשיך איתך, אל תלכו לשום מקום, תכף תחזרו אלינו. אהלן, חזרתם אלינו, אנחנו בלב תל אביב, ערב טוב לאבי אלאו, אקטיביסט, פעיל חברתי, אפשר להגיד בקהילה? לא, חל, ישראלי. רגיל. רגיל. כן, הכל כמו רגיל. הכל רגיל. הבדלים. אין פה הבדלים. כולנו אחים, הכל שטויות. אתה צודק. אנחנו הבאנו אותך 6 שנים לאברה, נכון? אברה מנגיסטו. בן הגרנש.
שנמצא ברצועת עזה. בוא תדבר. תראה, שש שנים מאז השביעי בספטמבר 2014, שעבר המוחזק על ידי החמאס, ואין שום מידע לגביו. ובחיים לדעתך? זה הנקודת מוצא של מערכת הביטחון, צהל, זה מה שהם פרסמו, וזה גם האינדיקציה שהמתאם אמר. שש שנים אבל, לא סרטון, לא ביקור, לא איזה מכתב שהוא מחזיק, לא את העיתון שהוא מחזיק, לא מכתב... אז אתה רוצה להגיד בטח שהחמאס אנשים מאוד רעים. החמאס הוא לא הכתובת בעיניי. הוא לא הכתובת. החמאס הוא לא הכתובת. מי הכתובת? הכתובת זה החברה הישראלית, זה ממשלת ישראל, שמתעלמת מאברה מנגיסטו. שש שנים שממשלת ישראל לא עושה דבר כדי להחזיר את אברה מנגיסטו. למה מתעלמים ממנו? יש לזה כמה סיבות. אחת, כמובן הסיבה שכיחה שאומרים, היה סיפור גלעד שליט, היה שם שחרור מסיבי של מחבלים, לא רוצים לחזור על התאונות הזאת. לגיטימי, לגיטימי בעיניי. כן. אבל יחד עם זאת, שש שנים שלא נעשה שום מאמץ להחזיר אותו, רק מסיבה אחת, בעיניי לפחות. כן. היותו אברה מנגיסטו בן הקהילה האתיופית, ילד שגדל בשכונת עתיקות באשקלון, הפריפריה של הפריפריה, וזה לא מעניין. כלומר, מה שאתה אומר לי בעצם, שאברה מנגיסטו, בגלל שהוא שחור, כן. אפשר להגיד. ברור שחור. נכון? נכון. הוא אתיופי, הוא נכון. בא... לכן הממסד הישראלי מתעלם ממנו, ומפלא אותו. לגמרי. נגיד לך יותר מזה. אז תגיד לי אתה, כן. למה אתה נתפס, כמה? כזה ש... הולך עם הממסד הישראלי הזה, ולא נגדו. שאלה מצוינת. תנסה גם לענות. אני גם אענה. בבקשה. אבל תקשיב. 10 חודשים היה צו איסור פרסום על הפרשה. 10 חודשים שלא דיברו על אברה מנגיסטו. צריך להזכיר שהיה מחדל ביטחוני, מהשביעי בספטמבר, למעשה מחדל ביטחוני אחרי צוק איתן, חודשיים אחרי צוק איתן, ומה שבעצם המתאם אז אמר למשפחה, ליאור לוטן, אמר, אל תצביעו, אל תפנו עצמה מאשימה לממשלה, אל תגידו שסיפור של אברה מנגיסטו זה סיפור של גזענות, כי זה לא סיפור של גזענות. אם אתם תגידו את זה, אתם גוזרים על אברה עוד שנה, עוד שנתיים, עוד 3 שנים בשבי. זה מה שהמסר שהיה, אוקיי? אני מקבל את מה שאתה אומר, אני רוצה לשאול עליך, אל תפחד, אבי. שאל חופשי, אני נראה לך מישהו שפחד. יופי. נו. אתה מחובר לממסד הישראלי טוב טוב. מפנקים אותך. מה זה הממסד הישראלי? הממסד הישראלי זה התקשורת. כן. זה פרסים. כן. זה עמותות, זה כל מיני מכונים, זה כל מיני פרויקטים יוקרתיים. ואני מנסה להבין למה את אברה לא מפנקים, ואותו שכחו, ואותך מפנק... למה אתה, איך אתה הצלחת? כן, אני אגיע לך משהו. קודם כל... כי אתה יודע מה ההסבר שלי. אני מכיר את הדעות שלך. אני חושב, תראה, אתה מייצג... מעניין אם אתם יודעים מה הדעה שלי. תראה, אתה בסוף, אתה בעיניי הממסד. אני הממסד. אתה הממסד. כן. אתה הממסד. אתה יודע שצועקים עליי פה כל יום ולא נותנים לי להיות פה. אני הממסד. אתה עדיין הממסד. אני הממסד. אתה עדיין הממסד. תסביר לי עליך, אבל אם תרצה לדבר עליי גם. לא, לא, זה ברור. אני אגיד לך, עליי, בצורך העניין, הפרסים שאתה מדבר אליהם, אני לא יודע לאיזה פרסים אתה מתכוון בדיוק. אני רואה אותך ברשימות פה, ואתה במעוז נמצא, ואתה בכל מיני חוגים. סבבה לגמרי של האליטה. אני לא יודע אם זה אליטה. זה אליטה, אתה מחובר יפה מאוד, אתה מחובר מוכשר, אתה הצלחת להתחבר וזה יפה. אני שואל, למה אתה הצלחת להתחבר, ואברה מתעלמים ממנו, אני מנסה להבין את ההבדל. אני אשאל אותך. שלך באותה קהילה. אני אשאל אותך. לצורך העניין, נלך לגישה שלך. אתה יודע מה הגישה שלי? נלך לגישה שלך, אני מחובר לאליטה, אוקיי? לממסד, בגלל הדעות שלי. כי אתה שמאלן, כי אתה אומר את הדעות שלהם, אז הם מחבקים אותך. אז אני שמאלן לצורך העניין. אגב, אני גם כאילו גאה בדעות שלי. אני מאוד גאה. אני לא מתיש דבר רע. אני אגיד לך משהו. אני מאוד גאה בדעות שלי, כי אני חושב שאם להיאבק בגזענות, אם להיאבק פה בסגרגציה... אבל הממסד הזה הוא גזעני. אתה בתחילת השיחה הסברת לי שהממסד הזה גזעני. איך אתה יכול להיות חבר שלו? אני מדבר על הממסד, אותו ממסד שנמצא באוחז בעמדות מפתח. אתה מתעלם מזה שנתניהו לצורך העניין... אני חייב להגיד. לא, אני אגיד לך, אתה מתעלם... נתניהו גזעני? נתניהו? כן. הוא מקיים מציאות של גזענות, הסתה, פירוד ושיסוי... נתניהו גזעני. נגד אוכלוסיות מסוימות. נתניהו גזעני. נתניהו וכל מה שהוא מייצג. אוקיי, והחברים שלך בממסד, אלה האליטה... מי לחברים שלי? ישראל הראשונה... תגיד לי זה מאוד, מי זה ישראל שנה? ישראל הראשונה שמחבקת אותך, אבי. מי זה? מי? אבי. מי? יוסי כהן. זה לא משנה מי. תגיד לי מי. מחבקים אותך, הסכמת אני אומר לך נתניהו, אתה אומר לי עכשיו... אתה אומר שנתניהו גזעני, אני לא מסכים איתך, אני חושב שזה שטות. איך יודעים שזה שטות? איך? זה קטע מדהים. כן. אתה, שמדבר הרבה על גזענות, ויש לך צבע עור שחום. שחור. שחור. ואתה בא מהקהילה האתיופית, אסור להגיד את זה, אני פחות שפייסבוק, יחסמו אותי. המזרחים לא סובלים אותך.
ואת נתניהו, שאתה אומר שהוא גזעני, הם עיקר המצביעים שלו. איך אתה מסביר את זה? נתניהו... אולי לא מאמינים לך. נתניהו אולי בחוכ... חושבים שאתה בלופר ואתה שמאל. נתניהו בחוכמתו הרבה, בגאונותו, וגם עם אנשים שמהדהדים את המסרים שלו כמוך, כן. מצליח לייצר מציאות שהוא נתפס כאנדרגוג, כי מישהו שהוא לא הממסד, כאילו הוא לא האליטה, הוא עם אמא של האליטה, הוא הממסד, אבל הוא נתפס בעיני אחרים, כאילו משחרר האסירים עכשיו. הוא פתאום הפך להיות זה שנרדף, הוא הפך להיות זה שהפרקליטות רודפת אותו, שמערכת המשפט רודפת. איפה היה בסיפורים האחרים של יוסף סלמסה, של יעקב אבו אלקיאן? איך אין אף אתיופי שמאלוני כמעט חוץ ממך? א', אתה לא... איך זה? ההגדרה של... כי הבנת שזה המפתח שלך לתקשורת? כי אמרת, איך אני אגיע, איך יגבלו אותי? אני אבוא עם צבע עור שחור, אני אגיד את שמאלני, וכולם יככבו אני אכלב. א', מה אתה אומר? אני שוב אומר, אתה מחזיק דעות, הפוכות. אתה נמצא בקצה השני, איפה שאני נמצא. אני מחזיק את הדעות של הרוב. לא יודע אם זה הרוב, אבל אתה למשל... תגיד לנו שנה טובה, אנחנו חייבים לצאת. איפה אתה בשנה, ראש שנה? אני עובר, בראש השנה אני רוצה להעביר מסרים כבר, הגעתי לפה בגלל, הגעתי לגביל על אברה. רוצה להגיד לציבור שאברה מנגיסטו נמצא כבר 6 שנים, וכל הציבור, ימין, שמאל, אשכנזים, מזרחים, אתיופים, לבנים, שחורים, צריכים להתגייס להחזיר אותו. על זה נסכים, שתהיה שנה טובה, שרה בקרב טוב, המשדר המרכזי של ערוץ 20.